אני נמצא אך ורק שנה אחת בפוליטיקה, אני דווקא הייתי בחינוך יהודי במהלך כל השנים, ותמיד אני מספר, ואני כבר שנים אומר את זה אגב, שהאתגר הכי גדול של הדור שלנו, אתה יודע מה הוא? אתם יודעים מה הוא? זהות, במילה אחת, זהות. אנחנו צריכים באמת להתעורר ולהבין מי אנחנו. אנחנו צריכים להבין מדוע אנחנו כאן ומה זה אומר שיש מדינה יהודית אחרי 2000 שנה. וזהו אתגר. זה לא אמור להיות אתגר כי זה משהו כל כך פשוט, אבל בכל זאת זה אתגר. עכשיו, איך אנחנו קוראים למלחמה הזו? חרבות ברזל. So how would which basically means nothing, אגב, right? זה אומר כלום. מה זה השם הזה? חסר משמעות. עכשיו, איך הם קוראים למדינה? אל-אקצה, פלאד. כלומר, הם קוראים למלחמת אל-אקצה. מכיוון שהם יודעים עבור מה הם נלחמים. אנחנו עדיין מבולבלים, וזו האמת. אנחנו צריכים להתעורר. אנחנו צריכים לחזור לאמת היסודית. ארץ ישראל שייכת לעם היהודי, זהו.